שהטיפול הזה צריך להיות טיפול באופן קבוע לכל בן אדם, חיבת החוויה הרעה והקשה הזו. באמת, זה שינה בהרבה דברים. אני לא אומר את זה סתם. זה משהו בתחושות, משהו ברוגע, להיכנס לתוך הרוגע הזה, וזה נאמר לכם, צריך להיכנס דחוף לכל סל אפשרי כדי להשתמש בו. ואני לא הולך להשתמש בו, לא יודע, גם אם נשלם מהכיס שלי בכל מקום, צריך להיכנס את הדבר הזה. פשוט טיפול מדהים. ואני אומר לכם באמת, אני כפצוע קשה במלחמה, אני מבקש מכל מי שעוסק במלאכה שיכניס את זה גם למשרד הבריאות, גם למשרד ביטחון וגם לכל מקום שיכול להכניס אותו. אני מבקש בתור לוחם וקצין בצבא. וגם כגשש, שאנחנו עוסקים בזה המון, וזה בדיוק השמנים שאתם עוסקים בהם, וזה עושה את ההבדל ברוגע הנפשי שאתם מעניקים לאחר טיפול או ריחות כאלה שאנחנו מריחים. זה פשוט מטורף. זה עובד לתוך התת מודע. לגמרי, לגמרי. ואלה מילים, אני ממש מודה לכם, באמת, ואני מקווה שזה ייכנס לכל מקום במדינה, וזה יעניק ללוחמים. במיוחד עכשיו. במיוחד בתקופה הקשה הזאת, שכל המדינה חווה טלטלה מאוד מאוד קשה. לכולנו באמת, על הנפש, ולא רבועים, וסטרסים. אני אחד שחווה המון סטרסים, באמת השמנים האלה עזרו לי המון, המון המון בכל צורה. מדהים. תודה רבה. זה אמיתי, באמת. זה לא צוחק. תודה.